ערב טוב. ערב טוב חברים וחברות, איזה זכות גדולה להיפגש. ממש מתנה. אז יהי רצון שבאמת נזכה שתשרה עלינו שכינה ואהבה כל השנה הזאת. ממש על כל אחד ואחת פה. שתהיה שנה של הפתעות טובות. דברים שלא ציפינו בכלל. ממש ככה. ממש הפתעות. אז רציתי בהמשך עקבותיה של אשתי היקרה להנחות אותי לפני החגים. מה שרציתי להכין השיעור הזה זה בעצם הכנה ליום כיפור עצמו, שכל אחד ואחת במקום שנמצאים ככה קצת לשתף, שלום עליכם, לשתף גם מהחוויה האישית שלי של היום הזה, ובאמת מתוך רצון לגעת בו נכון. אז קודם כל החוויה האישית שלי בכלל מול החגים, אם נהיה כנים, זה ניסיון באמונה. אני בעצם בדרך כלל גומר את שמחת תורה כבר כל פעם בפלא, מה זה הדבר הזה, העם שלנו, שאנחנו עושים ריטריטים של 3 שבועות, איזה מין דבר זה, איזה נינג'ות רוחניות, פלא גדול. אז אני בדרך כלל נשבר כבר באלף אלול, ואז יותר קל לי. ובעצם יש משהו מסוים בלנסות להחזיק, להיות ב... זה נשמע, אתה דניאל. איזה מתיקות. עשית לי מתיקות, שמשמור אותך. שמשמור אותך. אז יש צד מסוים בימים האלה של בחגים, קצת אווירה של מתח יכולה להיות, שאם אני, המתח הזה מגיע מהרבה חוויות קדומות של הישגיות, צורך להגיע לאיזה הישגיות מסוימת, וכל מיני מחשבות שקשורות למקום שבו אני בוחר להיות, כמו למשל התפילות הארוכות, לא לאכול ולא לשתות, כמו משה רבנו, פחות 39 ימים, אבל... ולהיפגש עם הרבה אנשים במקום אחד, ולהתפלל איתם, זה גם חוויה שהיא יכולה להיות מאתגרת. מאוד, כל הדברים האלה בעצם הם יכולים ליצור מציאות של חשש כלפי הנפש, שאומרת בעצם מה, איפה אני הולך להיות בחג הזה. כל חג השאלה הזאת עולה מיום עומדנו על דעתנו ועד אלא אם כן יש לנו איזה מסורת מסוימת במקום קבוע. ואז פשוט הרבה פעמים אנחנו בוחרים להפסיק לשאול את השאלה, אבל עדיין החשש נמצא. וצריך להתחזק דווקא ביום הזה, ביום כיפור. שלום עלייך, זכות. ביום כיפור, שזה בעצם להגיע ממקום, מנקודה אחרת לגמרי. יום כיפור כתוב עליו, עיצומו של יום מכפר. פלא גדול, עצם היום מכפר, בעצם היום הזה, עיצומו של יום מכפר. אז עיצומו של יום מכפר זה אומר שאני בא בטוב. עיצומו של יום מכפר זה בעצם מגלה לי שיש משהו שהמהות היא כבר עושה את העבודה. אם אנחנו נתייחס לכל אחד ואחת מאיתנו כעיצומו של יום, אז אנחנו בעצם ניגש ככה למפגשים חברתיים, אתה אומר, עצם זה שאני פה, זה כבר מכפר. זאת אומרת, עצם הנוכחות שלי בסיטואציה חברתית,
היא כבר הכל, אני לא צריך להגיד שום דבר. כשאני מרגיש שאני צריך להגיד משהו כדי להצדיק את הקיום שלי, זה כבר אומר ששכחתי כמה הנוכחות שלי יקרה כמו שהיא. פלא גדול, זה מאוד מאוד עמוק. עיצומו של יום מחפר, זאת אומרת, עצם הנוכחות שלך היא עושה עבודה. תדע לך שמה שאתה, איפה שאתה נמצא, לא משנה מה תגיד, לא משנה אם תהיה בנוכחות, אם לא תהיה בנוכחות, עצם זה שאתה נמצא, זה המון, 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 המון. זה עושה עבודה. זה פועל פעולה. אתה מגיע למקום מסוים, הוא מקבל מהטוב שלך, וככל שאנחנו מתחברים לעצם היום, אז אנחנו יותר מחפרים. פלא גדול. גם הנוכחות שלנו יכולה יותר לעשות פעולה של תיקון, ושל ניקוי ושל טיהור, ככל שאני יותר מתחבר לעצם המסה הרוחנית שלי. פלא גדול. מסה רוחנית. זה ממש משהו... זה דבר גדול, כי ככל שאני זוכר את זה, אז אני יכול יותר, יש לי בעצם ציר שאני יכול להתחבר אליו, לחזור אליו, להתקרב אליו. אם אני נמצא בסיטואציה שהיא קצת מבלבלת אותי, אני חוזר לעצם היום, בעצם היום הזה, ממש ככה. זאת אומרת, ככל שאני חוזר למקום הזה, אז אני יכול לקבל את המזון שלי מעצם הנוכחות של עצמי. אם אני אגיד משהו, אם אני לא אגיד משהו, אם אני אהיה בנוכחות, אם אני לא אהיה בנוכחות. זאת אומרת, אני גם יכול לצוף לעצמי במשך כל היום הזה, יום הזה, ועדיין לעבור אותו, וגם ליהנות מזה, להיות שם. פלא גדול. זה בעצם הכוונה הכי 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 עמוקה, הכי עמוקה, בכניסה ליום הזה. פעם אחת שמעתי מאחד מהמורים שלי, שאלתי אותו מה הכוונה של המקווה, מי שטובל או טובלת במקווה בערב יום כיפור, אמר לי, הכוונה הכי גדולה, הכי עמוקה, זה להבין שאתה לא צריך מקווה. פלא גדול. פלא גדול. זה מאוד מאוד עמוק. ואחרי שאתה מבין את זה, תטבול. בכיף. אבל תבין שאתה לא צריך מקווה, נשמה, כל בסדר. עצם המציאות שאני ניגש ככה ליום הזה, זה כבר מגיע ממקום שהוא יכול לאפשר לי לנקות דברים, כי אני מבין שהמהות שלי היא טובה, היא נקייה. וזאת עצם הכוונה. אנחנו נכנסים ליום הזה, אנחנו מתחילים בתפילה הראשונה שנהיית ביום כיפור, היא כל נדרי. כל נדרי ועשרי וכונמי וכונחי וכונפי וכונדי, כל איזה מתיקות זה. פשוט מתיקות עצומה, אני כל כך כל פעם פשוט מת על המילים האלה. אז קודם כל זה תענוג המילים האלה של הכונחי וכונסי. וכל נדרי זה בעצם תפילה מאוד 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 עמוקה. למעשה זה מנהג, יש כאלה שאומרים שהמנהג הזה אין לו כל כך תוקף הלכתי, יש אומרים שיש לו תוקף הלכתי גדול, יש כל מיני דעות, אבל בעצם זה מנהג מאוד מאוד עתיק ומאוד טוב, והוא בעצם המנהג הזה המנהג הזה בעצם מאפשר שאם אני אהיה בנוכחות, אם אני אקבל את הכל נדרי כמו שצריך, אז אני אוכל כבר לשחרר את הכל כבר בתחילת החג. ככה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב היה עושה, בכל נדרי הוא כבר היה מנקה את יום כיפור, ואחרי זה פשוט היה ממשיך את התפילות. פלא גדול. ועוד נספר עליו ככה כמה סיפורים היום בעזרת השם, כי הוא באמת דמות שהולכים איתה בימים הנוראים, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. אז כל נדרי זה מתנה מאוד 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 גדולה. כל נדרי זה בעצם מאפשר לי לעבור תהליך של התחול, מה שנקרא התחל שנה וברכותיה. לעשות ריסטארט ליום הזה. התחל שנה וברכותיה, ממש ככה, פלא גדול. כל נדרי זה התחול. מה הכוונה? יש
יש מנהגים שבעצם מתייחסים לכל נדרי, למה שיהיה בשנה הבאה. בכלל אומרים שכל הכוונה לא על הנדרים שהיו, אלא על הנדרים שיהיו. אני בעצם מתנה מראש שכל מה שאני אדור לא קיים. ויש כאלה שאומרים שזה על השנה הקודמת. ויש כאלה שאומרים שזה גם על השנה הבאה וגם על הקודמת. בעצם כל נדרי הוא מגלה לי שאני מלא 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 בנדרים. אני פשוט מצאתי את עצמי מסובך מפה ועד אוגנדה בנדרים. כל מיני נדרים. הנדרים האלה הם קשורים לנדרים שהסתבכתי בהם עם עצמי, נדרים שהסתבכתי עם אנשים אחרים, נדרים שהסתבכתי במעשה, נדרים שהסתבכתי בתפיסת חיים, נדרים שהסתבכתי במידה שלי, במידות שנכנסו לנדר כזה ואחר, נדרים שהייתי בטוח שאני לא אצא מהם לעולם. כל הדברים האלה נקראים נדרים. מציאות שבה אני נכוויתי באיזה חוויה מסוימת, והיא נכנסה בי כמו נדר. זאת אומרת, היא נכנסה בהתקשרות, החוויה נקשרה בי התקשרות מוחלטת, עד שבעצם הזדהיתי עם אותה חוויה, הזדהיתי עם אותה תפיסת חיים, ועכשיו אני קלו בתוכה. אני קורא לה הקרמה שלי, אני קורא לה הגורל שלי. יום כיפור אנחנו שולחים גורל אחד להזזל. וגורל אחד אנחנו לוקחים אותו להשם. אני בעצם יוצר איזושהי הפרדה בין החלק הגורלי שבתוכי, שהוא כל הזמן נדפק במציאות. זאת אומרת, ההזזל שנמצא עם עצמנו כל הזמן, ואני מפריד אותו מהגורל הזה שנקרא להשם, שזה בעצם גורל של התקרבות. להיות טוב יותר, להיות שמח יותר, לעלות יותר, להטיב יותר. העבודה הזאת היא בעצם היא מתחוללת ביום כיפור, כי אנחנו יוצרים מתחול. אם זה מורבב לי ששני הגורלות בתוכי, זאת אומרת, אני חצי להשם, חצי להזזל, זאת אומרת, אני חצי מקבל את החוויות מהחיים כחוויות של התקרבות, חצי חוויות של הידפקות. אז אני מבקש ביום הכיפורים לעבור איזשהו שינוי מסוים, שינוי עומק, שמאפשר לי להיפרד ממי שהייתי, וגם להיפרד מאיך שאני תופס את עצמי שאני הולך להיות. פלא גדול. דברים שנדרתי ודברים שאני אדר. נדר זה גם לשון מגורים, לשון מדור. אני גר שם, זה חלק מהחיים שלי. אני ככה תופס את עצמי. אני מקטר את זה, אני בוכה את זה, אני כואב את זה, ואני שם. וכנראה שגם אני אהיה שם שנה הבאה. וכנראה גם עוד 20 שנה. אבל ביום הכיפורים, הוא אומר לי, לא נכון, נשמה. אתה יודע מה? לא רק שלא בטוח שאתה לא חייב להיות שם, אתה גם יכול להיות שלא היית שם בכלל. פלא גדול. זה ריפוי העבר. פלא גדול. כשאני פתאום מצליח לרפא את העבר שלי, אני יכול לרפא את העתיד שלי. פלא גדול. פלא גדול. כי העבר שלי משאיר עליי כל מיני ומיני מקומות שאומרים לי, תקשיב, נשמה, אתה כזה בן אדם, ואתה תמיד תהיה כזה בן אדם. לעולם ועד. כל נדרי אומר לי, אתה לא כזה בן אדם, ואתה אף פעם לא היית כזה בן אדם, ואין שום סיבה שתהיה כזה בן אדם. פלא גדול. אלה כל הנדרים שאני נודר, אני מבקש לרפא אותם. אם אני עושה את זה בתחילת יום כיפור, עשיתי כבר את שלי. פלא גדול. פלא גדול. אז התפילה אומרת כל נדרי, אני אקריא אותה רגע מהדף, כל נדרי ושרי ושבועי ונידויי וחרמי וכונמי וכונחי וכונסי. פלא גדול. איזה מתיקות. מתיקות. כל נדרי זה בכללי. שרי זה כל מיני קשרים, קשרים שקולעים אותי, שנקראים איסור. איסור זה קשור בעברית, דברים שבעצם אני קשור בהם, כל מיני קשרים שהם התחילו כקשרים והם הפכו להיות פלונטרים. זאת אומרת, אלה דברים שאני צריך להתנתק מהקשרים האלה
אחת ולתמיד, עכשיו, ממש ככה, בתפילת כל נדרי. אני פשוט מתנתק מהקשר הזה. זאת אומרת, יכול להיות שאני לא אתנתק מהבן אדם הזה, אבל מהקשר איתו אני הולך להתנתק. נגמר. עכשיו אני מאפשר לעצמי, ואני לא מפחד שאני מאפשר לעצמי אפילו לרגע אחד להיות בן חורין בלי המקום הזה. זה סוד מאוד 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 גדול. הרבה פעמים החוויה שלי, הפחד שלי להתנתק ממשהו, היא תגיד לי בעצם, רגע, זה מגניב, אבל בוא נהיה רגע קצת מחוברים. אתה עכשיו תהיה הכי מואר שבעולם בכל נדרי, אבל עוד יומיים אתה תחזור לאותו קשר ותהיה באותה סיטואציה בדיוק. אז מה עשינו בזה? עשינו בזה המון. כי טעמתי טעם של חירות. ברגע שאני טועם טעם של חירות, ככל שאני מחזק את חוויית הטעם הזאת של החירות, הטעם של החוויה הזאת היא מרפא אותי, והיא גם מציקה לי. זה פלא גדול. שבועי זה מלשון שבועה. בכל השבע מידות נשבעתי. זאת אומרת, נשבעתי זה הכוונה שתליתי את כל הקיום שלי על הדבר הזה. החלטתי באיזשהו שלב בחיים שאני לא יכול בלי הדבר הזה. אני לא יכול בלי הדבר הזה. זאת אומרת, אני לא יכול בלי העבודה שאני עובד בה עכשיו. אני לא יכול בלי הקשר שאני נמצא בו עכשיו. והחיים גם מגלים לי את זה, כי אני כל כמה זמן חוזר לאותו קשר שרוח שמטריד אותי, ואני חוזר אליו. הוא מטריד אותי ואני חוזר אליו. פלא גדול. למה אני חוזר אליו? כי עמוק בפנים אני יודע שאני לא יכול לחיות בלי הקשר הזה. אז אני יכול לצום ממנו חודשיים, שלושה, ארבעה, אבל אז אני אחזור. כמה בן אדם יכול לצום? רק הרגע שאני מצליח להפנים בעומק של הלב שלי שאני יכול בלי זה, זה הרגע שאני יכול להשתחרר. אני יכול לחיות בלי זה. בלי השבועה הזאת. נידויי אלה המקומות שאני בעצם התקשרתי בהם בגלל חוויה של דחייה. כי חוויתי דחייה כל כך עמוקה, אז התחברתי לבן אדם הזה. זאת אומרת, אלה קשרים שהתחברתי אליהם, או תכונות שהתחברתי אליהם מתוך חוויה שאני פשוט דחוי. וחרמי, חרמי זה נשון חרם, דהיינו חבל. כל מיני דברים שפשוט פחדתי לאבד, אמרתי עצמי חבל, לא חבל? זאת אומרת, אם אני אעזוב את העבודה הזאת ואני אחפש עבודה אחרת, אז לא תהיה לי את העבודה הזאת. פתאום הבנתי את ההבנה הזאת, אמרתי חרם, בוא נשאר בעבודה הזאת. אולי אני אשאר בעבודה הזאת ובמקביל אני גם כן אלך לעוד עבודה אחרת בלי שיגלו אותי בעבודה אחרת. זאת אומרת, אני אוכל להיות מין בן חורין נסתר שכזה. ביום אני אעבוד בעבודה הזאת שהורגת אותי, ובלילה אני אמצא איזו עבודה של חצי שעה שתיתן לי קצת פיצוי על היום הזה. זה נקרא חרמי. כל מיני דברים שאני פשוט כל כך מפחד לאבד, אז אני מוצא את עצמי כמו בן אדם שהולך עם עוד ועוד דברים שמחזיק אותם ביד, ומפחד פשוט לאבד אותם. וכונמי, אוי, פשוט, כונמי זה זה קונם. אחד מהפירושים של קונם זה גם לשון מקום, כן, כאן, כמו כאן ציפור. זאת אומרת, התמכרות שלי ליציבות, דברים שבעצם בחרתי בגלל הקונמי. אני פשוט כל כך מפחד מזה שלא יהיה לי ברור מה אני עושה עכשיו, שאני בקונמי שלי. זאת אומרת, אני ישר בורח לקונמי שלי. ללכת על היציב והבטוח. וקונחי. קונחי זה מלשון לקנח. שאני מנסה להעביר, מצאתי את עצמי מעביר על הרגשות שלי. פשוט מעביר אותם. זאת אומרת, הרגשתי דברים, אבל קינחתי אותם בעת ובעונה אחת. כי הרגשות שלי מגלות לי המון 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 סוד על הבחירות שלי. אחרי זה הגוף שלי מגלה לי המון דברים. ואני מקנח את הדברים האלה, מעביר אותם. וכונסי זה כל מיני כנסות שקיבלתי ושנתתי. הן מפקחים. והן מפקחים שהם לא
עובדים בזה, אלא מתנדבים להיות פקחים. זה יכול להיות חברים טובים שכונסים אותי במבטים כואבים. זה יכול להיות בני זוג נחמדים שלא מדברים כמה שעות. וזה יכול להיות אני שכונס את האחר, מעניש אותו. מעניש ראשון ראשון. וכונחי וכונסי. כל החלקים האלה קשורים לתפילת כל נדרי, שאני אומר, ריבונו של עולם, אני התרגלתי לחיות רע, ואני לא רוצה לחיות רע. אני לא רוצה לחיות ככה יותר. אני מוכן עכשיו לשחרר את כל מי שאני, כדי לגלות אני חדש. פלא גדול. ככל שאני יותר מוכן להיות במקום הזה, אז משהו בתוכי מסכים להיות שם. ואני חוזר שוב פעם, כי גם זה יכול להיות אמביציה מאוד מאוד גדולה, הדבר הזה. ואנחנו מאמינים שעיצומו של יום מחפר, זאת אומרת, אני משחרר את זה. יכול להיות שבכל נדרי בכלל אני אצוף, ואני אזכר בזה פתאום בברכו את השם המבורך. רגע אחד אחרי, ואני אגיד, אפס, היה פה כל נדרי, פספסתי את כל האמור. את כל החירות שהייתי אמור לקבל לכל השנה, וזה, אפשר לקבל את החירות הזאת כל יום בשנה, זה האמת. אבל בכל נדרי יש עת רצון, אנחנו חבורה של אנשים שמבקשים בעצם להירפא, להשתחרר, להתחל. התחל שנה וברכותיה. אמן כן יהי רצון. אני מאמין בטוב של הבורא. זאת אומרת, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לי טוב. אני באמת מאמין בזה. זה חלק מהאלמנט שלי בכניסה ליום כיפור, זה להאמין שאני עומד נוכח הקדוש ברוך הוא מתוך מקום אופטימי. זאת אומרת, הוא אוהב אותי. ועצם המציאות הזאת היא מאפשרת לי שאני אשתחרר מהשנה שהייתה לי, ואני אשתחרר מהשנה שתהיה לי כדי לקבל שנה של הפתעות, שנה טובה, להיכתב ולהיחתם בספר החיים. אנחנו מתפעלים את התפילה, שלום עליכם. בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה. על דעת המקום ועל דעת הקהל. אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. ככה אנחנו מתפעלים בהתחלה. ישיבה של מעלה וישיבה של מטה זה המקום של הפיצול שאני יכול לחוות בתוכי, כי יש לי גם כן, זה רומז לי שמה, כי יש בתוכי בחינה שנקראת ישיבה של מעלה, שאני מסתכל על הכל באידיאולוגיה של הדבר, והכל פתאום נראה לי חיים שצריך להיות בהם לפי הספר של הישיבה של מעלה, ואז אני מוצא את עצמי מפקיר את הישיבה של מטה, את כל הצרכים שלי הכי קטנים שיש, הכי נמוכים שיש, הכי אני, לא פחות מזה שזה גם אני, אז גם זה אני. גם ישיבה של מטה זה גם אני, לא פחות מישיבה של מעלה. כשאני לא עושה שלום בין ישיבה של מעלה לישיבה של מטה, אז התפילה שלי היא לא שלמה. על דעת המקום ועל דעת הקהל. המקום זה החיבור שלי לאמת, הקהל זה החיבור שלי לחיים. אם אני רק על דעת הקהל, אני מוצא את עצמי מרצה. אם אני רק על דעת המקום, ואני לא יודע איך בעצם לדבר כשאני יוצא החוצה, אני מוצא את עצמי מנותק. אחרי אני מבקש על דעת המקום ועל דעת הקהל. אנו מתירים להתפעל עם העבריינים. אחד מהפירושים שמפרשים זה שעבריינים זה מציאות של לחיות את העבר. פלא גדול. לחיות את העבר זה בעצם אומר שאני... זה אומר שבעצם אני נמצא בסיטואציה בהווה, אבל אני בכלל לא נמצא בה. אני לגמרי מגיב ממקום של עבר. לפעמים אתה לא יכול להבין בן אדם אל מול גודל התגובה שלו, כי הוא בכלל לא מגיב להווה. הוא מגיב לעבר, לעבר. כל הדברים הכואבים שיוצאים מאיתנו במהלך השנה, הם לא כמעט ולא בגלל מה שקורה בהווה, אלא בגלל מה שקרה בעבר. זה יוצר לי תגובה הרבה יותר קיצונית מאשר בעצם מה שהיה יוצא אם הייתי עכשיו רק פוגש את זה פעם ראשונה. אבל ברגע שהבן אדם הזה שקצת מעליב אותי
מזכיר לי את אבא שלי או את אמא שלי או את מישהו אחר, אז מיד זה יוצא תגובה הרבה יותר חזקה. העבריינים האלה, מיד אחרי שאומרים את התפילה הזאת, אנו מתירים להתפעל עם העבריינים, כולם ככה מרים את הראשים מהתליטות שלהם, מסתכלים איפה הם העבריינים. תמיד מגיע איזה מישהו כזה שהוא נראה עבריין, אומרים, אה, יופי, ברוך השם. אני מסכים להתפלל איתך. המבטים שלנו נפגשים אחד בשני ואני מחייך אליו. והוא גם מסתכל עליי ומחייך עליי ככה. הוא חושב שאני עבריין. אין בעיה. העבריינים זה לא מי שנמצא בבית כנסת. העבריינים זה אני. יש בתוכי חלקים, חתיכת עבריינים, החלקים האלה. חלקים העבריינים זה בעצם חלקים בתוכי שהם לא לגמרי בתקשורת כרגע עם מה שקורה, הם בתקשורת מעגלית עם מה שקרה. ואת זה הם מדברים כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. חלקים מקופחים, חלקים כועסים, חלקים פגועים. הם בכלל לא יודעים מה קורה. אני מגלה אמפתיה כלפי החלקים האלה, כי אני מבין שהם חלק מהתפילה שלי. מקודם הסכמתי לשחרר אותם, ועכשיו אני אומר, אני גם מבין שחלק מהשחרור שלהם זה גם להפסיק להכאיב להם. להבין שהם חלק מהתפילה פה. הם חלק מהתפילה. אני מגלה את המקומות העבריינים שבתוכי, כדי להתפלל איתם. להבין את הכאב שלהם. גם כשאני פוגש אצל בן אדם איזה עבריין, כשאני כבר מתחיל להכיר את העבריין שבי, אז אני מתחיל לגלות הרבה יותר אמפתיה כלפי העבריין שבו. אני אומר, וואלה, גם לך יש עבריין? ברוך הבא. בסדר, אז אנחנו שנינו מאותו הכפר. פלא גדול. אני רוצה לגשת לתפילות ביום כיפור לא כצדיק, אלא כבן אדם. לא כטייטל, לא ככותרת, לא כתדמית. דיברנו על זה לפני כמה שיעורים. גם לא כמלאך. אמנם מדברים עלינו שאנחנו כמלאכים ביום הכיפורים, אבל דווקא ביום הכיפורים, כיוון שזה יום של השראת שכינה כל כך מתוקה, אני יכול להגיש את כל החסרונות שלי בלי לפחד. איזה כיף זה שבן אדם מגלה עליך את החיסרון שלך ולא מתרחק ממך בעקבות זה, אלא להפך מתקרב אליך. זה מדהים. זה מדהים. זה מראה על מודעות מאוד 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 גדולה, כי באופן הטבעי, כשאני מגלה חיסרון בבן אדם שלידי, אז מיד אני אומר, אוי, זה לא מה שחשבתי. כיוון שאני ככה, זה מראה על זה שאני בעצמי לא מכיר בעבריין שבתוכי. אני בעצמי לא מכיר בחלקים הנמוכים שנמצאים בתוכי. אז החלק הראשון ביום הכיפורים זה התפילה של כל נדרי. תפילה מאוד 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 עמוקה, וכשאני נותן שם את התנועה שלי, את הריפוי, אני מבין שזהו, הדברים נעשו. עכשיו אני מגיע כבר לתפילות מתוך מקום שהוא כבר מסכים להתחבר לעיצומו של יום מכפר. החלק שעוטף את כל החג הזה הוא החלק שנקרא הווידוי. הווידוי, אשמנו, בגדנו, גזלנו, ויש אחרי זה יותר ארוך, על חטאים ועל חטאים ועל חטאים, שיש בהם קום עשה, יש בהם שב ואל תעשה. תמיד אני יותר מזדהים האלה שיש בהם קום עשה, ואומר, פחות חטאתי בשב ואל תעשה. יש חטאים של בינג, יש חטאים של דוינג. כן, קום עשה זה כשאתה יותר טועה בעשייה שלך. אז מה זה בעצם הווידוי? הווידוי הוא חוזר על עצמו 10 פעמים במהלך יום הכיפורים. ממש ככה. אז יש כמה אפשרויות לעבור את הווידוי. אפשרות אחת היא פשוט לצוף אותו.
לצוף זה בעצם אומר לומר אותו ולהיכנס למבט מהוע בעיניים, להיכנס למצב טיסה במחשבה ולחשוב תוך כדי על כל מיני דברים מעניינים, כמו באיזה שעה הצום יוצא, כמה שעות זה יוצא, אבל בדיוק רגע, אבל מצד שני אני חושב שזה רבנו תמה שאמרו לי עוד כמה עמודים נשאר לסידור מאחורה לגמור את זה. אני עכשיו בעמוד 128 והוא סיים את זה בשעתיים, זה אומר שבקצב של שעתיים 120 עמודים ועד שאני גומר את כל החישובים האלה דיברנו דופי. פלא גדול, זה אפשרות אחת לעשות את הוידוי. זה בכלל יכולת מופלאה של יהודי במהלך התפילות להיזכר בדברים לא רלוונטיים. הבעל שם אתה אומר שהדברים הכי לא רלוונטיים שואלים לך בזמן התפילה, אלה הדברים הכי רלוונטיים שיש. ממש ככה, כן. הוא אומר, תשים לב לאיזה מקומות אתה צף כשאתה מתפלל, ותתחיל להתפלל את מה שאתה צף. זה עמוק מאוד, כן. זה מאוד מאוד עמוק, כן. תגלה את שורש מה שאתה צף, כן. מסופר על יהודי אחד שניגש לבעל שם טוב, אמר לו, שמע, יש לי כסף שאני חייב לאיזה פריץ נחמד כזה, ואני מפחד שהוא ייזכר בזה ביומיים הקרובים, ואין לי איך לשלם לו. אמר לו, אל תדאג, הוא לא ייזכר. אומר לו, כי הוא לא מתפלל, הוא לא יהודי, הוא לא מתפלל מסידור. אומר לו, מה הקשר? אומר, רק יהודים שמתפללים בסידור נזכרים כל הזמן בכל הדברים שהם צריכים לעשות בזמן התפילה. פלא גדול, פלא גדול. אז מה העניין של הוידוי? אני רוצה לגעת בעניין של הוידוי, כי זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. הוידוי בהסתכלות ראשונית, כשאני מסתכל עליה בהסתכלות ראשונית, אז אני אומר פשוט סליחה. סליחה שפגמתי, סליחה שטעיתי, סליחה שחטאתי, סליחה שנולדתי, סליחה שאני נושם. ריבונו של עולם, באמת אני תופס יותר מדי מקום, ופשוט סליחה. ולהסתכל ככה על המושג סליחה, זה פשוט להסתכל על סליחה מתוך מקום פוגעני. זה רק מחזק לי את המקום הדיכאוני שבי. או את המקום הפוגעני שבי. אני בעצם נהנה להכאיב לעצמי עם הסליחות האלה. יש לי כל כך הרבה אשמה, אז אני פשוט מוסיף עוד אשמה. וכשאני חי את האשמה, אני גם מעביר אותה הלאה, כמו שליח נפלא. מה שמזין אותי בחיים, זה גם מה שאני מזין הלאה. אם אשמה עושה לי את זה, אז גם בוודאי שיש לי כמה וכמה אנשים שאיתם אני מעביר להם את זה בצורה נפלאה. צריך להבין מה זה סוד הסליחה כדי לגעת בעניין הזה של הוידוי. מהו סוד הסליחה? סוד הסליחה זה עמוק, עמוק, עמוק. סוד הסליחה המשמעות שלה, כשאני בעצם נוגע בה נכון, כשאני מצליח לגעת נכון בסליחה, זה ריפוי וקרבה והבנה. כשאני נוגע נכון במהות הסליחה, מה שקורה זה שאני מתקרב לבן אדם שלידי. פשוט מתקרב. כשאני נוגע נכון בסליחה, אז אני מבין. אני מבין. וכשאני נוגע נכון בסליחה, אני מתרפא. כשאני אומר סליחה בלי להבין, אז לא נגעתי במהות הסליחה. אחד מהדברים הכי פוגעים זה שבני זוג נמצאים באיזה מערבולת, ואז אחד מבני הזוג אומר, סליחה. הוא לא באמת מבין על מה, הוא פשוט אומר, סליחה. הוא בעצם מנסה להגיד לבן הזוג שלו, פשוט תפסיק להציק לי. אבל אין את המילה להגיד, בעצם את הנקודה להבין במה בעצם הייתה הפגיעה. כל עוד לא הבנתי במה הייתה הפגיעה, ואני משתמש במילה הזאת סליחה, אז לא רק שאני לא מצליח לפייס את הבן אדם שלידי ולהתקרב ולרפא, אלא אדרבה, בעצם החלל הולך וגדל, הולך וגבר. זאת אומרת שסליחה יכולה להיות בקלות הסתמת פיות.
זאת אומרת, רק תהיה בשקט, אז אני אומר לך פשוט סליחה, קר, תהיה בשקט. אבל כשאני מבין את עומק הנקודה, אני מבין שיש פה איזה נקודת ריפוי עמוק שמבקשת. לא תמיד אני מצליח להבין את הסליחה. לפעמים אני אומר פשוט סליחה שאני לא מבין. אבל יש לי עניין לגלות מהו סוד הסליחה. המהות של הסליחה היא בעצם מבקשת סליחה על זה שאני לא יודע עדיין לאהוב, וזה מתבטא בכל כך הרבה דברים. לפעמים זה מתבטא בדברים נורא פרקטיים, שאני לא שם לב לדברים פרקטיים. לא שם לב שהבן אדם שלידי, הוא היה רעב, ולא שמתי לב לזה. לפעמים זה מתבטא בדברים נפשיים, שלא שמתי לב שהוא פשוט זקוק לאוזן קשבת. לפעמים אני שם לב ואין לי את היכולת להיות בנתינה שם, אבל הסליחה מגלה לי בעצם את המקום שאני עוד לא יודע איך לאהוב, ויש לי עניין לתרגל בכל שנה ושנה איך לאהוב. אני ניגש ביום הכיפורים, בערב יום הכיפורים, לאשתי, ואני אומר לה סליחה שעוד לא אהבתי אותך. זה עמוק. אני ניגש לילדים שלי ואני אומר להם סליחה שעוד לא אהבתי אתכם. זה הסליחה האמיתית. אני ניגש למראה ואני אומר סליחה שאני עדיין לא יודע לאהוב אותך. אני ניגש לחיים ואני אומר סליחה שאני עדיין לא יודע לאהוב. אני ניגש לבורא ואני אומר לו סליחה שאני לא יודע לאהוב אותך. אני רוצה לאהוב אותך, תגלה לי את המפתח. הסליחה זה בעצם המפתח איך לאהוב השנה. זה מאוד מאוד עמוק. יש לי בעצם השנה את העניין לגלות איך אני לומד השנה לאהוב, להתאהב, להתאהב בחיים, להתאהב בילדים שלי, להתאהב באשתי, להתאהב באיש שלי, להתאהב בקדוש ברוך הוא, לאהוב, לפתוח את הלב. יש מקומות שבעצם לא מאפשרים ללב לאהוב, והמקומות האלה פשוט מבקשים שאני אגלה אותם. באופן כללי, הסליחה מבקשת, תאהב. באופן פרטי, אם אני אזכה, היא תגלה לי איך בדיוק. היא תגלה לי בעצם מה אצלי זקוק לקבל ריפוי השנה הזאת. זה מאוד מאוד עמוק. אנחנו רצים על המון המון חסרונות במהלך המחזור, ממש ככה. ואנחנו רואים את החסרונות, יש שם חסרונות שאנחנו לא בדיוק מבינים, יש חסרונות שאנחנו יותר מבינים. הנקודה של הסליחה היא נוגעת בזמן הוידוי, זה זמן שאני יכול, 5 מתוך 10 הוידויים האלה הם עוסקים בוידוי אישי. הוידויים האלה זה בעצם רגעים שאני גם יכול להוסיף מעצמי. אם אני מוצא נקודה אחת שאותה אני מבקש לרפא, יש לי עניין להזכיר אותה בתוך הוידוי הזה. הנקודה הזאת היא שורש. אני מזהה שהקיפוח שלי הורס לי את החיים, הורס לי את המערכות יחסים. הכוונה שהורס לי מערכות יחסים זה עם הכל. זה ודאי שזה עם הבורא, זה ודאי שזה עם האנשים, זה ודאי שזה עם עצמי. 3 המעגלים האלה שזה אני, העולם והקדוש ברוך הוא, אלה 3 נקודות, מהשילוח מביא אותם בכמה וכמה מקומות, 3 נקודות, שהם בעצם אותו דבר. אני מבין שאם נפגעתי במקום של הכיפוח, אם זה הדרך שלי בעצם מגננה להתקרב, אז ככה אני הולך להתקרב לבורא, ככה אני אתקרב לאנשים, ככה אני אתקרב לעצמי. כל הזמן יש שם את החציצה הזאת של הכיפוח, את החציצה של האלבון, את החציצה של הקורבנות, את החציצה של הכעס, או של ההיעלמות. כל הדברים האלה זה בעצם חציצות. אם אני נוגע בחציצה אחת כזאת במהלך הסליחות, ואני במהלך הסליחות קצת מפרט את הענפים שלה, במה זה התבטא, באיזה סיטואציות השנה ראיתי שזה התבטא שם, בכל מיני מקומות.
אז אני מאפשר רגע עמוק של קרבה. כשבן אדם אומר סליחה מעומק הלב לבן אדם שלידו, כי הוא מבין באמת מה הייתה הנקודה, אז מיד מה שקורה, הפעולה המיידית שקורית, זה אהבה. מיד. אני לא אומר את זה סתם, אני לא אומר את זה בעצם מתוך מקום שהוא רוצה שפשוט תהיה הרמוניה, אז בוא נחליק את זה, אלא מתוך מקום שאני באמת מבין את העומק של הכאב שהיה פה, ואני מצליח לבקש עליו סליחה, מיד מה שקורה זה שיש קרבה. מתי אין קרבה כשאני מבקש סליחה? כשלא מאמינים לי. בדרך כלל כשלא מאמינים לי זה לא סתם. זה בעצם תפסו אותי על חם. תפסו אותי על חם כי יודעים שאני פשוט רוצה שיהיה נורא טוב, שנהיה ביחד ושנאהב, אבל אני פשוט לא יכול לעמוד מול הסליחה הזאת, לא יכול לעמוד מול זה. הרגע של הסליחה זה רגע מכונן, ממש. ממש רגע מכונן. זה רגע שבו אני נופל לי איזשהו אסימון אמיתי כלפי החיים, ופירוש המילה סליחה זה מלשון חסל, זאת אומרת נגמר. ברגע שאני מבין את הדבר בעומק באותו רגע הוא נגמר. חסל, הכוונה, סיימתי עם הפרק הזה עכשיו בחיים שלי, הצלחתי להבין. כשמשהו לא נגמר זה אומר שלא הצלחתי להבין אותו עדיין. הוא עדיין לא עבר במערכת הגוף שלי, הנפש שלי, למקום של הבנה. פלא גדול. הוידוי בעצם מתחלק לשלושה חלקים מרכזיים שנקראים חטאנו, אבינו, פשענו. חטאנו, אבינו, פשענו, אלה שלושת המרכזיים שעליהם יושב הוידוי, שאם אתה אומר את זה ביום הכיפורים, את שלושת המילים האלה, יצאת ידי חובת הוידוי מהתורה, פלא גדול. חטאתי, אביתי, פשעתי. אלה שלושת המנגנונים המרכזיים שעליהם הנפש נתלית כשהיא מפחדת לאהוב. המנגנון הראשון נקרא חטאתי, שזה מלשון חוסר דיוק, החטאתי. המערכת השנייה נקראת אביתי. אביתי זה מלשון עיוות מסוים שנהיה לי בתוך המערכת, ואני בעצם גיליתי שאני פשוט נמשך לדברים שהם לא טובים לי. זה נקרא אביתי. ופשעתי, זה איזושהי דרך שלי להגיב בצורה לא נכונה לחיים. ואני אסביר את זה. חטאתי, זה בעצם המקומות שאני מגלה בהם, שאני פשוט כל הזמן, במהלך השנה, בדברים מסוימים, פשוט לא מדייק. זאת אומרת, איכשהו אני, מול הבן אדם הזה, מתגלה שכל מילה שאני אומר, היא לא במקום. כן, כל פעם אני שומע איזה צפצוף שאומר לי, תשובה לא נכונה. או אפילו יותר מזה, שאלה לא נכונה. או גיהוק לא נכון. או למה אתה נושם ככה? אתה מבין שזה מעצבן אותו. יש פה משהו שהוא לא לעניין, והוא נקרא חטאתי אחד גדול. איכשהו כל, יש קשרים מסוימים שהם פשוט מרגישים כמו איזה מהלך של חוסר דיוק אחד גדול. זה נקרא חטאתי. התיקון והריפוי לחטאתי נקרא כפרה. כפרה זה מלשון ניקוי. יום הכיפורים הוא נקרא יום הניקוי. לכן אני קורא לו יום ההתחול, יום הניקוי. כפרה זה מלשון כינוח וניקוי. יכול לך הפסוק הזה, גם מזדים חסוך עבדיך, יש, זה מתחיל מחטאים. מי יבין? איך זה הולך? שגיאות מי יבין, שגיאות מי יבין, סליחה. שגיאות מי יבין, הנה כבר, אתם רואים בעצם המילה אני שוגה. שגיאות זה מלשון חטא. שגיאות מי יבין, מנסתרות נגני גם מזדים חסוך עבדיך, שגיאות מי יבין. הניקוי של שגיאות זה הבנה. שגיאות מי, זה עולם הבינה,
הוא יבין. זאת אומרת, כשאני נוגע, כשאני קולט שכל המערכת שלי היא שגיאות, היא חוסר דיוק, אז אני מבין שהתיקון פה זה ניקוי הלב. הלב נקרא מי? שער החמישים. וכשהלב מבין, אז השגיאות מפסיקות. השגיאות האלה זה לא חוסר הבנה אחד, זה בעצם לא איזה מקרה ועוד מקרה ועוד מקרה שגורם לי לחוסר דיוק. זה משהו שאני בעצם מסתתר מאחוריו, כי אני מפחד להבין. לכן היום הזה נחשב על שם יום הכיפורים, שהעניין שלו זה בעצם הבנה. לפי המקובלים יורד אור של בינה ביום הזה. שער החמישים, שנת היובל. אור של בינה יורד ביום הזה, כיוון שיש בו הבנה מסוימת, אני יכול, פתאום שיפתח לי, יכולת של הבנה. לכן, הנקודה הראשונה, זה המקומות שנקראים שגיאות. החלק השני נקרא, אבונות, זה נקרא זדים. אבונות זה בעצם מקום של אבינו, משהו התעוות אצלי, וגרם לי להימשך למה שלא טוב לי, ולהידחות ממה שטוב לי. זה נקרא אבינו. אני מזהה שבמהלך השנה יש כל מיני דברים שאני פשוט נמשכתי אליהם ועשו לי לא טוב. ממש ככה. כל מיני ומיני דברים, בין אם זה מזון, בין אם זה קשרים, בין אם זה כל מיני דברים שהם בעצם סוג של בריחות כאלה ואחרות, שהזכירו לי כמה אני מפחד לחיות. התיקון של ההבנות, של האבינו, נקרא סליחה. תיקון של החטא נקרא כפרה, תיקון של ההבנות נקרא סליחה. סליחה זה סליחה עמוקה שאומרת חלס, חסל. פלא גדול. חלס, חסל, סליחה, זה בעצם תוצאה גם כן של ההבנה עמוקה, שאני אומר, אני מבין שהדבר הזה הוא לא טוב לי, אני רוצה לרפא אותו. פשענו זה דרך שאני מגיב בצורה לא נכונה כלפי החיים. הפשעים האלה שאני פושע, שאני מוצא את עצמי פושע בהם, זה תגובה לא נכונה למהלך החיים. זאת אומרת, אני לא מצליח לחיות. או שאני מורד, או שאני מרצה. או שאני נפגש במציאות חיים שאני פשוט בועט בה, מתעצבן, הולך, או שאני נעלם, נאבד, לא משמיע את קולי. אני לא מצליח פשוט להיות. זה נקרא פשיעה. או שאני פושע כלפי עצמי, ואז אני נעלם ונותן לאחרים בעצם, לא מגלה להם שאני פה, או שאני פושע באחרים ופשוט פולט את עצמי. הרבה פעמים דווקא זה שנעלם, הוא גם זה שאחרי זה בועט. זה יוצא הרבה פעמים שתי תגובות של אותה תנועה. התנועה הזאת נקראת פשיעה, כי אני בעצם עוצר איתה את השפע. אני לא מצליח להיות עם השפע של החיים, ואני בעצם כל הזמן נוצר אותו עם מציאות שאני עדיין לא מצליח לפגוש אותו נכון. אני חושב שבשביל השפע של החיים אני צריך או להיעלם או להיעלים. התיקון של פשיעה זה נקרא מחלנו, מחילה. מחילה, סוד המחילה, זה מלשון מחול. ריקוד, חיים. כשאני מחובר למחול, אני בעצם מחובר לזה שיש פה חיים, שיש פה תנועה, שאני לא צריך כל כך לפחד ממנה. אני יכול ללמוד אותה. סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. הולכים לפי הסדר הזה, כיוון שאני אומר שגם הסליחה וגם המחילה, גם הדברים שאני עושה אותם מתוך עיוות, וגם הדברים שאני עושה אותם מתוך בגידה, אני מבין שהשורש שלהם והריפוי המהותי של כולם זה כפרה, כוונה הבנת הלב. אנחנו מבקשים שגם ההבנות שלנו וגם הפשעים שלנו, הם יחשבו לפני המקום כשגגות וכחטאים. זאת אומרת, אני מבין שבשורש הכל, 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 הכל תלוי, בעומס גדול שמכסה לי על הלב ולא מאפשר לי להבין. והניקוי והכיפור, יום הכיפורים הוא בעצם יום הנפילת האסימונים. יום חיוב הטלקרטים. הסליחה היא מבקשת ממני לדייק אותה. אני לא רוצה להוציא אותה סתם. מצד שני, אני גם לא רוצה לחסוך אותה כשמגיע הזמן שלה. אני מתרגל ביום הכיפורים לדבר סליחה.
ויש לי עניין למצוא נקודה אחת, אני יכול או לכתוב אותה לפני החג, נקודה של כמה דברים, אבל לא הרבה דברים, כמה דברים שהם לא בעצם לגעת בכל החסרונות שלי. אם אני כותב משהו לפני החג, זה לא לגעת עכשיו בכל החסרונות שלי, ממש לא. לגעת באחד או שניים שורשיים, שפשוט לא נותנים לי לחיות. לא מעניין אותי כל החסרונות שלי. הנקודה שמעניינת אותי, זה מה מעכב אותי להיות אדם אוהב, אדם חי, אדם מתקרב. זה מה שמעניין אותי. ברגע שאני מבקש סליחה על כל הדברים שמהצד, אז אני גם לא אצליח לבקש את הסליחה על הנקודה העמוקה שמונעת ממני לחיות. אני יכול או לכתוב את זה בפתק לפני החג, ולהוציא את הפתק הזה, אם החלטתי לפרט את השורש הזה להרבה הרבה ענפים, או אני יכול פשוט להיזכר בזה תוך כדי התפילה, או לנסות למצוא את זה בתוך הווידוי שמופיע במחזורים, אני יכול למצוא את זה ופשוט להתרכז באותה נקודה שקשורה אליי, ולפרט אותה במילים שלי. איך אני יכול בעצם, אתה שואל איך אני יכול לגלות את הנדר הזה דווקא כשאני בתוך התפילה. הנקודה של הנדר הוא בעצם נקודה שאומרת, אני בעיקרון הרצון שלי זה לגלות אותו לפני יום כיפור. זאת אומרת, זה גם העניין של חודש אלול, וזה האמת, זה גם העניין של כל השנה. זאת אומרת, יש לי עניין כן לגלות מה מונע ממני את ה אז אנחנו מדברים על נדרים שאנחנו זוכרים. זאת אומרת, מה שאני נזכר זה מה שאני מרפא. מה שעולה לי לזיכרון. אבל מה שכן בדבר הזה, אתה שואל איך אני זוכר את הדברים העמוקים שאני בכלל לא זוכר והם ממש מפעילים אותי. אז מה שאני מתעסק זה מה שאני נזכר בו. אבל ככל שאני יותר, רק תיזהר לה, יש פה כל מיני מכשירים, אשריך. ככל שאני יותר נזכר, ככל שאני יותר כנה עם עצמי, עולים לי זיכרונות יותר עמוקים. זאת אומרת, וצריך לדעת שהזיכרונות העמוקים שיכולים לפגוש אותי בגיל מאוד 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 צעיר, הם למעשה לא נוגעים בעבר שלי, הם נוגעים בהווה שלי. זאת אומרת, אני יכול למצוא את כל הזיכרונות הכי קדומים שהיו לי בכאן ועכשיו, ממש. זאת אומרת, אם אני אקנה עם הכאן ועכשיו, גם אני לא אזכור בדיוק את הנקודה שבה קרה לי הדבר, אבל אני אזהה שפה יש לי איזה נקודה מורכבת, פה יש לי איזה משהו שבולם אותי. זאת אומרת, אני מזהה את זה במערכות יחסים עם אנשים מסוימים שבהם זה מאוד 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 חזק, וזה פוגע בי. ועל זה אני מבקש את שורש הסליחה. זה הנקודה של בקשת הסליחה העמוקה. חלק של הווידוי, חלק מאוד מאוד משמעותי. במהלך היום אנחנו מגיעים בתפילת מוסף לחלק שנקרא עבודת הכהן הגדול, פלא גדול. עבודת הכהן הגדול זה פלא גדול. יש לנו את ההזדמנות לכל אחד ואחת מאיתנו להיות בהזדהות מוחלטת עם הכהן הגדול. איזה חמודה סרח. היא צועקת את כאבי השכינה. עבודת הכהן הגדול במוסף זה בעצם עבודה שכל אחד ואחת מאיתנו יכולים לקבל, למצוא את ההזדהות, להיכנס למקום שנכנס בו הכהן גדול. הכהן הגדול ביום הכיפורים נכנס לקודש הקודשים כדי להמתיק את הדין בשורשו. וכל אחד ואחת מאיתנו מבקשים להיכנס לאותה נקודה בנפש, בבית המקדש הפרטי שנמצא בתוך עצמנו, כדי להתחבר לבית המקדש הגדול שקיים בעולם. שעתיד להיבנות.
אני רוצה להגיע איתו לאותה נקודה במסע. מספרים על אחד מהאדמו"רים שבאחד מהתפילות שהוא היה בעצם, שהוא היה מתפלל, הוא טען שהוא היה גלגול של כהן גדול, ובאמצע אחת מהתפילות, כשהיה הכהן הגדול היה מונה אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, הוא היה מתחיל לפקוד ואומר, וככה הייתי מונה. פלא גדול. וככה הייתי מונה. אחת, אחת לאחת. אוהב ישראל, תודה רבה, השם ישמור אותך. הרבי מאפטה. אשריך. וככה הייתי מונה. אבל יש לנו באמת לכל אחד ואחת מאיתנו, גם כשאנחנו מזדהים עם העם שהיה בבית המקדש, יש לנו גם עניין להזדהות עם הכהן הגדול. יש חלק נפלא ברוב בהרבה מהבתי כנסת, שכשהיו מזכירים את השם המפורש, היו קוראים ומשתחווים, פלא גדול. בחלק הזה אנחנו בעצם משתחווים, נשרחים על על הרצפה, בדרך כלל זה על מחצלת או על איזה שמיכה, מזרון יוגה לאלטרנטיבים יותר. פלא גדול. ובעצם בקריאה יש פישוט ידיים ורגליים, בהשתחוויה יש פישוט רגליים וידיים ורגליים, ככה הרמב"ם מביא על השתחוויה. אנחנו היום לא משתחווים על אבן, על אבן ישרה, אלא על שמיכה כלשהי, על כיסוי כלשהו. הנקודה של הקריאה וההשתחוויה זה נקודה שאומרת, אני משחרר הכל. זאת אומרת, אם אתה מצליח להימרח כמו איזה יצור שנמרח על הרצפה, כמה שיותר אתה נמרח שמה, זה יותר נפלא. פלא גדול. פלא גדול. עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. זה אחד מהניסים שהיו בזמן בית המקדש, שכיוון שההשתחוויה היא בעצם אומרת, אני מוכן לשחרר עכשיו הכל, את כל מה שאני יודע, כדי לקבל את המתנה. כי שם השם המפורש אומר, אתה לא מכיר אותי, נשמה. פלא גדול. שם השם המפורש, כדי לשמוע אותו, אני חייב להשתחוות, כי אני בעצם אומר, אני חייב שהוא ינקה אותי לגמרי, אני חייב מציאות חדשה לחלוטין. מי שיכול, במקום שאתם נמצאים בו, כל אחד במקום שנמצא בו ביום הכיפורים, בחלק הזה של הקריאה, זה חלק שהוא מאוד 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 יקר, אפשר להישאר שם כמה וכמה זמן, מי שיכול לעוף על עצמו זה דבר נפלא. תלוי כמה מאפשרים לכם. זה חלק שאתה יכול פשוט להתחיל לפקוט בו, להתחיל לצחוק בו, אתה יכול להירדם בו תוך כדי, או קצת לנקר. אבל הרגע הזה בעצם זה רגע שאם אני מקשיב טוב, לפעמים יכול להיפתח לי איזה משהו שאני לא מכיר על עצמי. פלא גדול. זה ההתכווננות שאני שומע את שם השם המפורש, זה להכיר משהו שאני לא מכיר. לדעת משהו שאני לא יודע. לקבל איזה מפתח. פלא גדול. היו קוראים ומשתחווים. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שם כבוד מלכותו לעולם ועד זה השרשה של השם, שזה המהות, אל המלכות, להשריש אותו. פלא גדול. יש לי בקשה בזמן ההשתחוויה להמתיק את הדין בשורשו. זאת אומרת, להצליח להגיע למקום שאני באמת מוכן לשחרר כדי לקבל את מה שעוד לא הצלחתי להבין השנה הזאת. בסוף התפילות של יום הכיפורים זה נקרא תפילת הנעילה. תפילת הנעילה זו תפילה מאוד מאוד יקרה. היא בעצם נקראת על שם נעילת השערים שבבית המקדש. על שם זה היו קוראים את תפילת הנעילה, כיוון שהיו נועלים את השערים בסוף היום, ואנחנו מבקשים, פתח לנו שער בעת נעילת שער. התפילת הנעילה אנחנו משנים מסדר הברכות, ואנחנו אומרים, חותמנו לחיים טובים. לא כותבנו לחיים טובים, אלא חותמנו לחיים טובים. יש בזה סוד מאוד גדול, שאנחנו מבקשים חתימה טובה. מה זה חתימה טובה? חתימה טובה, בכל קשר שהיה לי במהלך החיים, הוא נחתם אצלי באיזושהי צורה. יש חתימה טובה ויש חתימה לא טובה. פלא גדול. והאמת שהקשרים הכי עמוקים שיש לנו בחיים, הם מעורבבים מחתימות טובות וחתימות רעות.
מחתימות של חיים וחתימות של מוות. אם המוות גבר על החיים, הקשרים האלה הפסיקו. יצאנו מהם מצולקים, פגועים, כואבים. אם החיים גברו על המוות, אז הקשרים האלה המשיכו. אבל זה לא אומר שהם המשיכו עם ריפוי. ויש לנו תפילה להגיע למקום של חותמנו לחיים טובים. תיזהר לה זה. לא טוב, שים פה רגליים. חילה. שריך. זה מתועד, זה בלייב. אז החותמנו זה בעצם חתימה. אני מזהה שיש כל מיני אנשים שאני נורא אוהב, זה אנשים שאני הכי קרוב אליהם, שמשהו שם נצרב בלב, משהו שם נשרף בתוך המערכת. גם אנשים שאני עדיין בקשר איתם. יש המון טוב, הם אוהבים אותי, אני אוהב אותם, אבל נהיה שם כבר איזה כבד שלח קטן, או כבד שלח גדול, כל אחד לפי הצריבה שנעשתה. אני קולט שנעשתה שם חתימה לא טובה. יש לי את היכולת עכשיו לבקש על החתימה הזאת שהיא תתהפך. שהיא תתהפך. זאת אומרת שהשנה נחתם לחיים טובים. נחתם לחיים טובים גם על המקומות שנחתמנו בהם למוות, ממש. גם מקומות שבהם אנחנו פשוט המתנו את הבן אדם שהיה לידינו. אם אני מסתכל, אני מזהה שיש כאלה מקומות ואחרים שבהם פשוט המתתי את הבן אדם שלידי. אלה מקומות קטנים, והם מתבטלים בהרבה דברים טובים אולי. אבל גם על המקומות האלה אני מבקש שיהיה שם ריפוי יותר עמוק, חיים יותר עמוקים, יותר מלאים, יותר שמחים. זה נקרא חותמנו לחיים, מלך חפץ בחיים. יש לנו תפילה גדולה מעומק הלב, שתהיה לנו השנה חתימה טובה, ממש ככה, ממש חתימה טובה. חתימה טובה גם מהעבר שלנו. אנחנו יכולים לבקש על העבר שלנו ולשנות את החתימה מחתימה רעה לחתימה טובה בהרבה דברים. כיוון שבהרבה דברים יושב לי בתוך הלב עדיין מקומות של מרמור, של כאב, של האשמה או של אשמה. נשאר לי חותם לא טוב ואני רוצה לרפא אותו. אני רוצה לרפא אותו למדרגה שיעבור לחתימה טובה. אני רוצה לבקש מהאנשים הקרובים אליי סליחה לפני יום הכיפורים. אני לא רוצה לבקש סליחה מכל העולם. הרבה פעמים אנחנו מבקשים סליחה מכל העולם, ודווקא ממליצים לא לבקש סליחה מכל העולם, כי זה שוב פעם חוזר לסליחה המוזרה שאומרת, סליחה שנולדתי. לא, זה לא מהמקום הזה. אם אני מזהה שיש משהו באמת שפגעתי בבן אדם, או שאולי הוא נפגע ממני, יש לי עניין עמוק להבין את זה, ולנסות בסליחה הזאת להפך את החותם, אם יש בכוחי. בוודאי, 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 גם לגבי חלקים שהמתתי בתוכי, גם לגביהם אני מבקש לחתום אותם לטובה, לחיים טובים. זו תפילה מאוד מאוד עמוקה, הזמן שלה הסגולי הוא בזמן החתימה, בזמן הנעילה, אבל באמת יש לנו את כל הדברים האלה, את כל המניפה הזאת שקורית במהלך כל השנה. אספר לכם איזה כמה סיפורים קצרים על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שזכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הוא באמת היה נחשב סנגורן של ישראל, והביא איתו אור מאוד מאוד גדול. והוא מביא איתו את האמפתיה העמוקה שיהודי מבקש בימים האלה. אומרים שהתפילה של רבי לוי יצחק הייתה כל נדרי. התפילה שלו הייתה כל נדרי. התפילה שלו הייתה כל נדרי, ולפעמים הוא היה מחכה זמן עד שהוא יכל להגיד אותה. פעם אחת, שנה אחת, רבי לוי יצחק, הוא חיכה להגיד את התפילה של כל נדרי, ומחיכה וחיכה וחיכה, ואנשים רואים שהוא מחכה, והוא לא אומר את תפילת כל נדרי, עד שהוא מצא איזה אחד בתוך הבית כנסת, אומר לו, למה הסידור שלך סגור? הוא אומר, זה הסידור של הבית כנסת פה. למה הוא סגור? הוא אומר לו, שמע, לא בא לי להתפלל. הוא אומר לו, למה לא בא לך להתפלל? הוא אומר לו, שמע, מספר לו סיפור כואב,
מספר לו שהשנה הזאת נשרף להם הבית, הוא נשאר עם 6 ילדים ואשתו נפטרה. סיפור מזעזע. הוא מספר לו את זה לאט לאט, איך הוא איבד את הנכסים שלו ואת הרכוש שלו ואת הבית שלו, ואיך יותר מהכל הוא איבד את אשתו. הוא אומר לו, ומה עוד? הוא אומר לו, היה לי סידור שמאוד אהבתי בהוצאה הזאת והזאת, כנראה סידור כזה, סידור מאוד מאוד שמן, והסידור הזה היה בו את כל סדר התפילות לפי הסדר, וגם הוא נשרף, אז לא בא לי להתפלל. אומר לו, אני לא יכול לבקש סליחה, כי אני לא סולח לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עשה לי. כן, ככה אמיתי. רבי לוי יצחק אמר, אז אי אפשר להתפלל, התפילה שלנו לא תוכל להתקבל ככה. חשב, אמר לו, שמע, להחזיר לך את הבית אני לא יכול. את הכאב שיש לך על זה שאיבדת מה שאיבדת, אני לא יכול להחזיר לך. אבל אתה יודע, יש לי בדיוק סידור כזה כמו שאתה מתאר. וזה משהו קטן שאני יכול להחזיר לך. חיפש את הסידור, נתן את זה לאיש, אמר לו, אפשר רגע להסתכל? אמר לו, כן, תסתכל. דפדף, אמר לו, זה ממש כמו הסידור שהיה לי. אמר לו, אז אתה סולח? אמר לו, טוב, בסדר. אני מודה שלא הצלחתי בדיוק להבין את הסיפור הזה. אפילו קצת שבר אותי. אבל יש בזה איזה נקודה. לפעמים הסלחתי כדבריך, זה הנקודה קטנה. לפעמים הסלחתי כדבריך, זה לא אומר שאני הולך להציל את כל המצב. זה אומר שאני בעצם יכול עכשיו להפך את הכל, אבל אני יכול להפך איזה נקודה קטנה שיכולה לשנות מהפך להפך ממש. לפעמים באדם במקום הכי קשה שהוא נמצא, אתה אומר, טוב, אין לי ביכולתי לעזור לברוך של הבן אדם הזה. בן אדם נמצא באיזה ברוך שלך תעזור לו. לך תמתיק לו את כל השנה. אתה לא יכול לעשות כזה דבר באדם שאיבד כל כך הרבה דברים כואבים. אבל לפעמים איזה משהו קטן שנוגע בלב, יכול לעשות כל כך הרבה טוב. עוד סיפור, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שהוא חיכה עם הכל נדרי שלו. הייתה איזו אישה שפשוט כל מה שהיה לה חשוב ביום הכיפורים זה הכל נדרי של רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, והיא הייתה קצת מהאנשים העיקרים שככה לוקח להם להתארגן. אז היא התארגנה על יום הכיפורים, ועד שהיא התארגנה, ואז היא יצאה חוצה ושכחה שחסר לה איזה משהו כזה ומשהו כזה, אז היא חזרה, ובאה שוב פעם עד שהיא הגיעה לבית כנסת, כבר היה לילה. היה לילה והיא אמרה, טוב, בטוח כבר סיימו ערבית. אבל אז היא רואה שאיך שהיא הגיעה, מתחילים את כל נדרי. הסתכלה האישה, הרימה את הידיים שלה לשמיים, ואמרה, ריבונו של עולם, מה זה תודה? פשוט תודה. היא רצון שתשמח את כל העולם כמו ששימחת אותי עכשיו. שמע את זה רבי לוי יצחק מברדיצ'ה ואמר, אני את שלי עשיתי להיום. פלא גדול. עוד סיפור, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. שרבי לוי יצחק מברדיצ'ב הגיע לחלק של הכהן הגדול וספר אחת לאחת. ברגע שהוא הגיע לאחת לאחת הוא התחיל להיכנס לרעידות מפחידות, ופשוט נפל על הרצפה, התעלף, איבד הכרה. עכשיו החסידים שלו כבר היו רגילים בדבר הזה, אז כבר הכינו את האלונקה מהם בעוד יום, כי ידעו שזה באיזשהו שלב הולך לקרות, ושמו אותו על המיטה, והמשיכו את התפילה, כי ידעו שזה קורה מדי פעם הדבר הזה, שרבנו עובר למצב של ניתוק. והמשיכו את התפילה, אחרי מוסף, התחילו את מנחה, והגיעו לקראת סוף נעילה, החזן נמצא בסוף נעילה, ורבי לוי יצחק רץ מהמיטה שלו בסוף נעילה, וקופץ כולו עם פנים של אריה, נעמד על הדוכן ואומר, 1-2, 1-3, 1-4, פלא גדול. המשיך במקום שהוא נשאר, פלא גדול. זכות הצדיקים המתוקים תגן עלינו, על כל אחד ואחת מאיתנו. היא רצון שנזכה באמת לשנה
מתוקה, שנה של הפתעות טובות, שנה שאנחנו באים בטוב ליום הזה, שאנחנו באים ליום הכיפורים כי לא הימים טובים לישראל, כי יום הכיפורים וטו באב, פלא גדול, שבהם אנשים מוצאים את הזיווג שלהם, היינו מוצאים את הזיווג שלנו, כיוון שבעצם ביום הכיפורים אנחנו נמצוא את האבדות הכי עמוקות שיש לנו בחיים, כי משהו שם עם אמפתיה מספיק גדולה כלפי עצמנו. היא רצון שנבוא ליום הזה בלי הישגיות. מה שהחזן אומר, יסיר מכם שנאה ותחרות, אלה שני דברים שבאים ביחד, והם בדרך כלל כלפי עצמנו. אנחנו מגלים כמה אנחנו לא מסכימים לאהוב את עצמנו, וכמה אנחנו מנסים להתחרות ולהיות בהישגיות כלפי מה שאנחנו לא. ביום הזה אכפר עליכם כי עיצומו שלי לא מכפר, כי עצם מי שאתה ואת, זה מדהים. זה מדהים, זה מדהים, זה מדהים, ואני לא יכול לבקש סליחה עד שאני לא מבין את זה. מכל מקום אחר זה מגיע מתוך המקום הלא נכון. יש לנו את התפילה להתחיל שנה מחדש, בלי מי שהייתי הישן, אלא אם אני חדש. פלא גדול. Yeah.
חייו.